מה זה? הרצל! ביפי! הרצל! זה לא עובד! זה לא עובד! בוא נסגר עם הרכבים המוזכרים! ברכב הראשון היה לנו בעיה של המזגן, פשוט קרס ולא פעל, ועכשיו יש מזגן מדהים! תרגישו! אבל החלונות לא פועלים. אז בוקר טוב חברים, כאן שר הקליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. אנחנו עכשיו בדרכנו למשרדים של עוד בידור ישראלי. מצד אחד תוכנית טלוויזיה, מצד שני רוצים אותי מפעילות, ואני לא אתן לזה לקרות. זה לא יקרה. זה מה זה לא יקרה, מתן? ממש לא יקרה. ואני מקווה שילך טוב, אני מאמין שילך טוב. בוא נחשב מהר מעצבני, הוא לא עוצר. אני מנסה להתאבד עליו, זה לא עובד. אני טוען שאם נכבה את הרכב מהר ונדליק אותו, המערכות יתאפסו על עצמה ונוכל... והחלון יחזור להיסגר. לא פועל. לא, אתה צריך לכבות את הרכב. אחי, אנחנו נגיע לשם. לינון את זה עם השלט. מה זה נגיע לשם, אחי? אני מת מחום, גל נמס. אחי, אתם שוכחים שממש לפני כמה ימים אנחנו היינו פה במחלף, עם אוטו בלי מזגן בכלל, ואתה עברת לרכב אחר, אחי. מה אנחנו עושים בחום הזה? תראו את מתן, הוא גוסס, מתן! מתן! פוקוס. אז אנחנו עכשיו בדרך למשרדים, הולכת להיות פגישה טובה ואני מאחל לנו המון המון בהצלחה, אבל בנוסף, תקלטו את זה. טאדאם! יש לנו פה את ההזמנות שהראיתי לכם אתמול, למסיבת בריחה המטורפת שאנחנו מקיימים ב-25 לחודש, יום רביעי הזה, ואנחנו מתכננים הרבה דברים מטורפים לעשות שם, וכמובן, קודם כל ולפני הכל, מדובר במוזמנים עצמם. איך אומרים, זה לא המקום, זה האנשים. זה האנשים. בגלל זה עזבתי את הבית. את קום מלחמה שיתך, מתן סיפר בדיחה לא מצחיקה. מתן, האם זה נכון? כן. תודה רבה. אז כן, מלבד למסיבה עצמה, אני לא יודע למה להסתכל. הדבר הכי חשוב במסיבה טובה הם האנשים. הם יוצרים את האווירה, הם אלה שבעצם... זה... לבד לאנשים הקרובים שאנחנו מכירים, כל מיני משקעים. אני לא... אה! תפוק בן אדם, אני עושה פה פלוג! אתה תפוק, תגיד לי מה אתה צריך! אז הכי חשוב זה האווירה, שרק הרימו את האירוע ויביאו אותו לנקסט לבל. אתם מבינים על מה אני מדבר? ובשביל זה לקחנו איתנו את ההזמנות האלה. היום אנחנו נצא לקניונים ולכל מיני מקומות ציבוריים בתקווה למצוא את אותם אנשים. מוזר לגמרי מה שאנחנו... כמו במיאמי, בדיוק כמו במיאמי. עושים את זה, נכון במיאמי? נכון, עושים את זה תמיד במיאמי. תאמת את זה. בתור אחד שלא היה אף פעם במיאמי, אני יכול להגיד לך בוודאות שעושים את זה תמיד. בתור אחד שלא היה אף פעם במיאמי. לא, הזמנות! מתן, איך אתה נוהג? אז זה הכל לבינתיים, עשה ומתן, חלוקת הזמנות, שלנו המון בהצלחה, ובואו נתחיל. אנחנו הגענו לפה למשרדים של ערוץ הבידור, ומתברר שעדן פינס עכשיו עושה לייב למעלה בקומה הזאת, אם אני לא טועה, אתה יודע? כמובן שאני לא יכול להישאר אדיש למצב, אז החלטתי להפתיע אותה. בואו אחריי. מה קורה? מה העניינים? תביא חיבוק. שלום לך. פה באמצע לייב אני מפריע? מגניב, אז אולי תביאו לי עוד כיסא, נעשה ככה לייב ביחד. יאללה. חברים, הגענו פה למשרדים, אנחנו פגשנו את עדן פינס, הדבר הכי חם בישראל עכשיו. אם אני עם עומרי, כן, אני ועומרי ונתן ביחד. חלום שלי שתמצא את הגבר. לאן הלכת? אני לא הבנת. תשאלו אותי אולי גם שאלות, אני אשמח. שר אתה בריב עם ליזה ואמילי? כן. לא נראה את זה את הצד הזה, אבל אנחנו עורכים מסיבת בריחה. הולכת להיות מסיבה מטורפת. מתי זה? זה ב-25 לחודש, סוף החודש, יום רביעי בעצם שבוע הבא. ואני אשמח אם תבואי. אני גם אשמח להגיע. יש? יאללה, נו. יש. לא, זה כבר הוא מגזים. טוב חברים, זה היה מוזר. כמו שראיתם, רק רציתי להפתיע את עדן, ומפה לשם מצאתי את עצמי בלייב של רבע שעה, ואני שונא לייבים, אני לא יודע מה עושים בלייבים, אני אוהב את הוולוגים, אני בא. אתם מחכים לי חברים, כמו שאתם אומרים, אנחנו מחוץ לפגישה. זו פגישה גורלית, הייתי אומר. פגישה שתקווה אם תהיה לי תוכנית טלוויזיה, לא תהיה תוכנית טלוויזיה, אם אני אמשיך עם הוולוגים, לא אמשיך עם הוולוגים, ואני מאחל להם המון בהצלחה. נדבר.
עדכונך מהשטח, אני סיימתי את הפגישה. אני יכול לנשום לרווחה ולהגיד שהפגישה הלכה מעולה. דיברנו על הכל, הסתדרנו וסיכמנו שאני יכול להמשיך להיות בפעילות בתקופת צילומי הטלוויזיה, ואני אשתדל כמובן להוציא ולוגים כמה שרק אפשר. הנה המעריצים שלי, בבקשה. את מי אתם יותר אוהבים, אותי או את שר? לא אכפת לי. הנה יולסיה! מה העניינים? בסדר. זה סטייל כפן, אני לא יכול, אני מרגיש כל כך סקר שאני לידה. לא שמעת נכון, שרוף עליה. מה, מי זה רק? למה לא גם וגם? למה אתה מגביל אותי? בחורה אחת, כשאני יכול להידחות על ידי כמה. התקון לך מהסרון הזה, אתה התקבל בדיחה לא מצחיקה, ממתן. מתן, מה אתה מגיב בזה וגם? וואו, וואו. תקבץ טיפה את הידיים. את היד הזאת טיפה לפה. אנחנו עושים אתגר מגניב, כל פעם בוחרים צמד שיושב ככה על הכיסא. כמו שהם יושבים עכשיו. ומתן, הסטנדאפיסט שלנו מספר בדיחות. גל, רוני אמרה לי שהיא אוהבת את העכברים יותר מאותך. הגיוני, הגיוני. אוקיי, סבבה. איך מרגיעים שמנות בוויכוח? קודם כל תוריד עיתון. לא! יפה, גל עולה לשלב הבא. את המודחת הראשונה מביא לת מייבי. למה? בסדר? למה חלב לא יכול לשחק כדורגל? כי הוא מחמיץ. כי הוא מחמיץ. איך קוראים לגמד עם מום? מינימום. איך קוראים לרב של הפסטות? הרביולי. איך קוראים לדוב תמים? פטיבר. מה המאכל הכי עשיר? בשר טחון. על מה רוכבת מכשפה עשירה? שואב אבק. מה אמר? למה אמר? אה, אתם יודעים מה אמר? מה אמר? איזה חם זה, אחי, תשמע, זה חם. הוא נראה כמו אבנה. שני טוטים הלכו ברחוב, בא מסעית, ספרה להם, טוט טוט. מה כל מי ש... בחיים לא יצחקת אנשים כל כך מהר. מוכנים? ויתרתי לה. מוכנים? אחת, שתיים, שלוש! אה, למי שחוצה של מיי ביי? מזל שאני חטוב. איזה אחד עולה למונית. אז שלום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. לא יצא לנו בסוף לחלק הזמנות כי היה לנו קצת בלגן שם בסרונה. עדי! עדי! אבל הכל טוב, אנחנו נחלק מחר, חוץ מזה המסיבה מתקדמת מעולה. אנחנו עומדים ברוב התכנונים, סגרנו אטרקציות ובכללי את הקונספט עצמו של המסיבה. איי, זה הולך להיות מטורף, חברים, ברביעי הבא הולכת להיות פה מסיבת בריכה שאף אחד לא יוכל להישאר אדיש אליה. היום הפעמון הולך לנועם יהודה מלמד. נועם, תודה רבה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים. חברים, לא לשכוח להירשם כמנוי להפעיל את הפעמון ולהגיב למטה בתגובות כשסיימתם בשביל לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה. אוהב אתכם, ואנחנו ניפגש מחר, חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. We'll be right back.